אז מה קורה חברים? כאן שקד ישראלי בעוד סרטון חדש, והיום אני אראה לכם טרנד חדש שיצא לפני כמה ימים. אוקיי, לטרנד קוראים... אני לא יודע למה עשיתי את זה. לא חשבתי על זה עד הסוף. בכל זאת, בואו נראה את הטרנד החדש. בום בום. אוקיי, אני פשוט עומד להראות אותו עכשיו. בואו נראה אותו פשוט. לטרנד קוראים התבלבלתי. הפירמידה המסתובבת. תראו, זה פירמידה קטנה, פשוט צבעונית קצת, ואם אתה תיקח אותה, אם אתה תיקח אותה ככה ובום, ראיתם את זה? ואני יכול גם להכניס כאילו ככה. פעמים אני אומרת זה טרנד יחסית טוב, אני יכול גם להכניס ככה, תראו, ככה זה נראה, זה אמור להיראות ככה, והחלק השני נראה ככה, שהוא פחות יציב, אתם רואים כאן, זה פחות יציב. ותראו את זה. אומייגאד. אני יכול גם לעשות ככה, למשל. ופשוט זה מטורף, הדבר הזה. כל כך מטורף, ואפשר לעשות עם זה המון צורות, וזה סופר כיפי. וזה עולה רק 15 שקל. וואו, זה סופר כיפי. ואני אגיד לכם, אני מציע שתקנו, כי עוד מעט זה נעלם מהחנויות, כי כולם יקנו את זה, ועוד מעט זה נגמר כטרנד, ולא ימכרו את זה יותר. ובכל זאת, זה ממש כיף. אני רואה שזה ממש כיף. אתם יכולים לשחק עם זה ולעשות כל מיני צורות, למשל כמו זה, וככה. זהו. כנראה שזהו. כרגע זהו נראה לי. נראה לי שכרגע זה יהיה סוף להיום, כי אני אמור להראות לכם רק את הטרנד הזה. נראה לי שאני אמור להראות לכם רק את הטרנד, לא? אם אתם שומעים את הטרנד הזה, כן, זה מגיע מזה. אוקיי, וגם זה יכול לעשות ככה, תראו מה אני יכול לעשות את זה. רק רגע, זה קצת הרבה יותר, תראו, אתם צריכים להכניס לכאן את זה. זה אתם אמורים להכניס. זה ממש קשה להכניס את זה לכאן. תראו, אתם אמורים להכניס כאילו ככה. הנה, הצלחתי. ונראה לי שזה יהיה הסוף להיום. אז היה ממש כיף, ויאללה, ביי!